מדוע העונש של קורח היה שהם נבלו באדמה, ואיזה אור מתגלה דרך העונש הזה שניתן לקורח. הנועם אלימלך, רבי אלימלך מליז'נסק אומר, המקובלים כתבו שקורח היה גלגול קין. לא ניכנס לעומק של זה. הארי בליקוטי תורה מסביר באמת היא שקורח היה גם הבל וגם קין, אבל שהוא קיבל, כשהוא נפל הוא קיבל עיבור של נשמתו של קין. לכך נאבד על ידי פתיחת הארץ, כדי לתקן אשר פצתה האדמה את פיה, לקחת דמי הבל אחיו. אנחנו יודעים, הרצח הראשון בתולדות האנושות היה הרצח של קין את הבל. ואנחנו יודעים שאחרי שקין רצח, הרג את אחיו הבל, האדמה הייתה צריכה לפתוח את פיה ולבלוע את גופו של הבל. עכשיו אנחנו יודעים שכמו שאמרנו, זה הרצח הראשון, המוות שנגרם על ידי האדם הראשון בעולם, וזאת הייתה גם הקבורה הראשונה. והיה פה צער גדול לאדמה, צער גדול לאדמה שנגרמה על ידי א', הריגתו של קין את הבל, וב', הצורך של האדמה לבלוע, לקחת בתוכה את הגוף של הנרצח, את גופו של הבל. אני רוצה לחלק איתכם משהו שאני חושב שהוא משהו עצום. שמעתי השבוע, כשקין הרג את הבל, הוא לא ידע שיש מוות. יש את אדם וחווה, יש את הילדים שלהם, קין והבל. הם לא יודעים שיש כזה דבר מוות. אז קין מתרגז על הבל, והוא מכה אותו, אבל הוא חושב שהוא יכאיב לו. הוא לא חושב שהוא יהרוג אותו. כשהוא רואה, כתוב במדרש, זה משהו, זה כל כך עצוב, אבל כל כך חזק. כשקין רואה את הבל, שהוא כבר לא זז, הוא הבין שקרה פה משהו שאף פעם לא קרה בחיים, בעולם. הוא התחיל להבין את המושג של מוות, כלומר שהבן אדם הזה, הבל אחיו, שאותו הוא גם אהב, נשמתו יצאה, הגוף כבר לא זז יותר, והוא ישב שם ובכה וצעק, והוא ביקש שאחיו יזוז, בגלל שהוא לא הבין שהוא הרג אותו, הוא לא הבין שיש כזה דבר של הריגה, של מוות, של רצח. והמקובלים מסבירים שכשמשיח יגיע, כל אלו שהכאיבו, כל אלו שהרגו, אם יבכו, אם ישבו ויבכו על אלה שהם הרגו ורצחו, והם יקומו לתחייה. אבל בהקשר של השבת הזאת, הנועם אלימלך מסביר שהאדמה הייתה צריכה לבלוע את גופתו של הבל, וקין, בגלל א' שהוא רצח את אחיו, ושניים שהוא גרם לכך לקבורה הראשונה בעולם, הוא היה צריך לתקן אותה. קורח שקיבל את עיבורו של נשמתו של קין, נבלע באדמה כדי לתקן את נפילתו של קין. זה דבר עצום, כשמסתכלים על מעגל החיים. הרי קורח חי כל כך הרבה שנים אחרי קין והבל. אבל הסיפור הוא כבר לא רק שהסיפור של קורח עצמו הוא לא סיפור רע, אלא גם הסיפור של נפילתו של קורח לתוך האדמה, שהארץ פותחת את פיה ומקבלת לתוכה את גופו של קורח, זה לא סיפור עצוב. זה סיפור של תיקון, שפה קין, שהוא קורח, מתקן את הריגתו ונפילתו של הבל. איזה דבר עצום. א', אם מסתכלים על זה עוד פעם, רואים שאין פה סיפורים עצובים בתורה. כמו שבאמת אין סיפורים עצובים בחיים שלנו. אלו תהליכים של אלפי שנים. תהליכים של אלפי שנים, כשיש את הראייה הכוללת הזאת, רואים רק את הטוב. רואים רק את הטוב. ותפתח הארץ את פיה שנאמר בשבת הזאת, זה לא עונש לקורח, זה מתנה לקין, זה מתנה לקורח. שעכשיו סוף כל סוף הוא יוכל לתקן את מה שהוא עשה, את הרציחה, את ההריגה של הבל.